וצריך להבין שהדברים האלה ניתנו וניתנים גם כרגע לצורך תובנה, שנוכל להבין איך העולם הזה בנוי. אני אתייחס למה שיוסף כותב פה. זה לא השאלה, זה לא מי שעומד מאחורי הגילוי. זה לא שם נמצא. הגילוי, הרי אמרתי קודם שיוסף מגלה את הבורא בתוך המהלך שהוא עובר. וגם אתה צריך לגלות את הבורא בתוך המהלך שאתה עובר. הרי יוסף מתחיל בחלום, נכון? הוא בן זקונים, הוא לא. בן מתוק, יפה, חמוד, שהוא אוהב אותו, אבא שלו, מפנק אותו. ופתאום מוצא את עצמו בשאול תחתיות. פתאום נמכר לעבד. שתבינו, אתה יודע, זה השפלה לילד, זה להיות עבד. נער קטן, פתאום באים, קונים אותך, מסחר, בודקים לך את השיניים, משפילים אותו. לא נרחיב בזה. שלא נדבר על... שאילו לא היה שם שומר עליו, היו עושים ממנו כבר... אז תבין רגע, או נבין בכלל כולנו, שיוסף זה אנחנו. כשלפני שבועיים קראת פרשת ויגש, אם היית בספר, אם אתה קראת את התורה, אפילו בתור ילד שהיה, העלו אותו לקרוא בכיתה פרשת ויגש, או הבעל קורא שקרא בבתי הכנסיות בכל הארץ ובעולם, שיש בתי כנסיות. מה הוא אמר? בתורה מה כתוב? אני יוסף. כשאתה קורא, מה אתה אומר? כשאת קוראת, מה את אומרת? אני יוסף, נכון? זאת אומרת, אתה ואת ואתה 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 ואתה, כולנו יוסף. אני יוסף. זאת אומרת, הסוד, הרי איך השם השני שקורא לו פרעה, כשהוא מצליח לממש את החלום למעשה, קורא לו צפנת פענח. מה זה צפנת פענח? לך תפענח את הצופן של התורה, אתה יוסף. ואתה תגיע, הרי מה שקרה לי יוסף, קרה למרדכי. קראו לפניו אברך, הוא היה במצוקה של מוות, זה היה במצוקה של מוות. שניהם באים מאותו מקום שהם צריכים לגלות. מרדכי חייב לעבור את התהליך של הגילוי, של ההסתר. ומה מרדכי? איש יהודי היה בשושה, איש ימיני. זאת אומרת, הוא עשוי אמו מיהודה ואביו מבנימין. זאת אומרת, שהדברים האלה לקחו פה במיוחד את זרע בנימין שלא חטא בעגל, והוסיפו לו גם את יהודה, שממנו יוצא המשיח. ובאותו זמן, זו הייתה התגלות של משיח. איזה מרדכי? מרדכי יהודי. עכשיו, וזה הולך וקרה, וגם הגאולה בסופו של דבר תתגלה בפורים. אז לכן הזמן שלנו בתקופה הזאת של הגוג ומגוג הזה, זה פורים, שזה אמרתי לכם, הגאולה בפורים. בעזרת השם של פורים הזה, כי אם לא תהיה בפורים הזה, אנחנו בבעיה.